שלום לכם, מאולפן ישראל היום. עידן טיסות הלואו-קוסט מביא את חברות התעופה לחפש פתרונות יצירתיים, ועכשיו ניתן כבר למצוא טיסות במחלקה ראשונה במחירים מוזלים. נמצא איתנו באולפן אהרון לפידות, סגן עורך העיתון ופרשננו לענייני תעופה. שלום רב. שלום וברכה. כן, אז מה, מה קורה בעצם בחברות התעופה שמביא אותן להוזלה במחירים, להציע כל מיני מבצעים אטרקטיביים במחלקה ראשונה? דבר ראשון, באמת, כמו שאמרת, עניין הלואו-קוסט, הכניס איזה סוג של מהפכה בכל uh, סכמות המחירים של כל חברות התעופה. העובדה זה... שהיום אנחנו יכולים לנסוע כבר במחירי רצפה בחברות תעופה כמו וויזר, איזי ג'ט. כן, ללא צל של ספק, זה, זה, זה בדיוק העניין. אפשר לנסוע במחירים ממש מגוחכים, שלא היה אי אפשר היה להעלות אותם על הדעת. כמובן שיש המון מגבלות, ואתה לא יכול לקחת מזוודה וכולי, אבל בסך הכל, בבסיס, מחיר הבסיס הוא מאוד מאוד נמוך. אז זה הכריח את כל חברות התעופה לנסות לעשות איזושהי חשיבה מחודשת על מערך המחירים שהן מציעות. Okay. ואחד הדברים שהם, שהם באו איתו זה העובדה שככל הנראה המחלקות היוקרה לא מלאות, הן לא מצליחות למלא אותם במחיר מלא. אז אומרים, למה לטוס עם מושבים ריקים? יותר טוב שנציע טיפה פחות, הרי בסופו של דבר העלות של כרטיס במחלקה הראשונה היא שערורייתית. מדובר באלפי דולרים, ונגיד בחברות התעופה המאוד מאוד, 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 מאוד מפוארות כן. שיש, כמו למשל סינגפור ארליינס או אמירייטס, אתה מקבל איזה סוג של סוויטה בתוך המטוס, אבל אתה משלם עליה 25-30 אלף דולר וואו. לכרטיס, וואו. שזה מחיר מטורף. כן, זה כבר, אתה יכול לקנות אוטו קטן כן. בכסף הזה. אז באיזה מחיר המבצע באמת אפשר למצוא היום טיסות כאלה? אפשר להגיע למאות דולרים, של, של מאות דולרים בודדים, כאילו, לא, אפילו לא הרבה מאות דולרים, בשדרוגים כאלה ו, ואחרים. יש למשל ג'ט בלו מציעה כרטיס במחלקה הראשונה שלהם, ג'ט בלו זה חברה אמריקאית. מאוד טובה אגב ומאוד נחשבת, היא מציעה כרטיס בסדר גודל של 400 דולר אה, למחלקה ראשונה לכיוון אחד. זה מחיר מאוד משתלם. Mm -hmm. מאוד מאוד משתלם. כרטיס כזה יכול לעלות 3,000 דולר בקלות. והאם באמת אנחנו נראה את הכיוון הזה משתנה גם בחברות התעופה הישראליות? אני מאוד מקווה שכן, אני מאוד מקווה. אלעל מציעה לנושאיה שדרוג למחלקת עסקים במחירים די סבירים. אבל זה כמו סוג של, רול, של רולטה. כן. זה לא בכל טיסה, זה לא לכל אחד, זה לא... זה, וזה נתון לגמרי לשרירות ליבה של חברת התעופה. היא יכולה להציע לך ויכולה לא להציע לך. וזה, אז אתה לא יודע. כן. זה לא יכול להזמין את זה מראש. אבל בסך הכל, אני חושב שאנחנו נראה בהחלט... כל מיני יוזמות מהסוג הזה של הוזלת מחירים במחלקות אה, יוקרה, מה שזה מהלך מאוד טוב, כי זה ינגיש את המחלקות האלה לקהל הרבה יותר אה, גדול. כן, אנחנו כמובן צריכים להודות על השמיים הפתוחים ועל העובדה שאנחנו יכולים עכשיו לנסוע אה, במחירי רצפה, מה שלא היה לפני כמה שנים. אהרון לפידות, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה. ותודה רבה לכם שצפיתם, אתם מוזמנים להמשיך ולעקוב אחרינו באתר, באפליקציה או בעמוד הפייסבוק של ישראל היום.